תושבי חיפה ופעילי סביבה הפגינו לאחרונה נגד התוכנית לשלש את שטחם של בתי הזיקוק וכן נגד הכשרה רטרואקטיבית של תוספות הבנייה הלא חוקיות. מארגן ההפגנה ופעיל מגמה ירוקה מאט יניקוב ציין כי נוצר מצב לא הגיוני בו מפעלים פטרוכימיים בלב אזור מיושב וצפוף עתידים לקבל היתרי בינוי של מאות אלפי אחוזים נוספים מעבר למצב הקיים, ומי שאמור להגן על הציבור מהעוולה הזו נעלם דום. הגדלת בזן זה פשע מסוכן! בהפגנה דרשו הפעילים משרת הבריאות יעל גרמן לצאת נגד התוכנית להרחבת בזן לאור התחלואה הרבה בחיפה הנובעת מזיהום המפעלים. בדוח משרד הבריאות צוין כי ילדי חיפה מגיל 0 עד 14 הם שיאני האשפוז בגין אסמה כתוצאה מזיהום המפעלים הפטרוכימיים.